ואם יבואו אלו אנשים ויספרו לי שהנה ראינו דתיים ככה ודתיים ככה, אז אנחנו כבר שמענו כבר הרבה פעמים שאני שומעים, למה אתה עושה הכללות? למה אנחנו עושים הכללות באמת? למה אנשים עושים הכללות? מה, בגלל שראית אחד או שניים או עשר או קבוצה של גם מאה ולא מעניין אותי עם 200? הם באמת מראים על הכלל? האם באמת כך אנחנו שופטים, כך באמת אפשר לראות מציאות שלמה? ודאי שלא. יש בכל מקום אנשים שונים ומשונים שהם קיצוניים, שהם לא בכלל, הם בכלל לא דוגמה לכלל, הם קומץ בפני עצמו, הם לא קשורים לעסק, ההלכה לא מקבלת את מה שהם עושים, גדולי הדור לא מקבלים את מעשיהם. ומה? בגלל זה אני אלך ומה? ואני אפסול חס ושלום את תורתו של מי שאמר והיה העולם? האם זה יהווה באמת תירוץ בשבילי למצפון שלי או למי שאמר והיה העולם? תשמע, למה לא עשיתי ככה כי יש אנשים כאלה? נו בסדר. כל ציבור וציבור יש את, את האנשים הטובים יותר והטובים פחות. אבל לעשות הכללה זה לא הוגן, זה לא ראוי. לכן, אני בדברים שאני אומר עכשיו מנסה לתת לאנשים להבין שהרבה פעמים כשניגשים אליי, אני בתור רב, הרב, תעזור לנו, יש לנו בעיה כזאת, בעיה כזאת, לא הולך בפרנסה, לא הולך פה ולא הולך שם. מיד, מטבע הדברים, אנשים ישר, הרב, אולי אני אבדוק את המזוזות? הרב אומר, אולי אבדוק את התפילין? אולי זה עין הרע? ותראו זה פלא, הדבר הראשון שאני אומר להם, לפני התפילין ולפני המזוזות. לפני עין הרע ולפני פגע הרע, דבר אחד. יש מישהו שאתם נמצאים איתו במצב של מחלוקת, ריב, מקפיד עליך, כועס עליך, זה הדבר הראשון שעושה לך צרות בחיים שלך. יסוד. מחלוקת, חזל אומרים במדרש שהמילה מחלוקת אותיות חלק מוות בר מינם. אז אדם שנמצא בחלק המוות, מה מצפה שיהיה לו?